אוקיי, יאללה. יוגב, אני שמונה דקות פה, עוד לא קידררתי. לכן יהיה יתרון. אתם רוצים לראות מה, איך ילד בדרך כלל נראה בגיל 12? בואו, אולי אני אראה לכם. אתם מקבלים, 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 הולכים לכדרר. נכון? אתם לא הולכים לקבל ולכדרר. אתם מכדררים, אני מקפיא אותך ככה. אני מקפיא אותך ככה. הדרך הרביעית להקפיא בלי כדרור, ואז מכדררים, זה הטיית כניסה. יש? אם אתם כבר יודעים לקרוא שעון, זה מעולה. תיקחו את רגל ימין לשעה 2. מקפלים כתף, עושים ככה. לרגל ימין לשעה 2, הכדור הולך לחלק הפנימי של הברך, ואז לאן אני מחזיר אותו? מאחורי העצם. כן. 10 פעמים, כן. התאמר רבי עיניים למעלה, לסרוק את המגרש תוך כדי התנועה הזאת. לא רק על הסל, אבל על כל שאר החבר'ה של הקבוצה. יופי, אנחנו סורקים את המגרש. סורקים את המגרש, הקפנו אותו. יפה, הקפנו. רק לחלק הפנימי של הברך והחזרנו, אבל אל תעמדו חמודים, תהיו אתלטים. תהיו אתלטים. תשארו אתלטים. עיניים עליי. שחקן כדורסל לא יוצא מהאתלטיות. הוא מתחיל אתלטי, הוא נשאר אתלטי. הוא מתחיל אתלטי, אתם עושים, מתחיל אתלטי, בא לי לעמוד ושעמם לי. ארבע חזרות, יפה. אתלטי, כן, כן, יפה. יתאמר רווה, תשנה קצבים. לא הכל מהר, לא הכל מהר באותו קצב. תשנו קצבים. יפה, עיניים עליי. עכשיו פעם אחת עושים. לאט, פעם אחת מהר. פעם אחת, לאט, פעם אחת מהר. אבל גם אם הלאט גם מהר, החדור חוזר מהר. הבנתם אותי? צחקו עם הקצבים, תשגעו אותו. כן, פעם אחת לאט, פעם אחת מהר. יאללה, בואו נקדרר. אני מרשה לכם עכשיו להשתמש בכדרור צדדי אחרי אחת מהטיות האלה. אז בואו כולם נתחיל עם הטיית כליה. קיבלנו, אתם יכולים כרגע מאחורי הכדור, קיבלנו הטיית כליה. זו תנועה מהירה, תגידו מהר. יפה. הכדרור הבא הוא איתי. תסתכלו. מהר, עכשיו איתי. או שמאלה או ימינה. ואחרי הכדרור האיתי, עושים כדרור מהיר בספרינט להגיע לאנשהו. כולם למצלמה, תסתכלו עליי, ואז כל אחד יעשה 10 חזרות. קיבלתי, מהר, איתי, מהר. מהר, איתי, מהר. אלה תהנו. אני איתכם, מהר, לאט, מהר. כן, הכדרור הצידה, אחרי הטיית כליה. ממשיכים. יפה, עוד 5 חזרות לכל שחקן. ביי. מעולה. מעולה. בואו נראה כמה שחקנים שעושים את זה יפה. מהר, לאט, מהר. יופי, גל קלדרון, זה נראה מעולה. בואו נראה מי עוד נראה טוב פה. אנחנו עם עיניים עליכם. איתן, אהבתי, אבל אל תוריד עיניים לרצפה שאתם עושים את ההשעיה. עיניים עליי. אנחנו הופכים ידיים. כל הילדים עיניים למסך. תקשיבו, תקשיבו לי טוב. אני עובד עם שחקני נבחרת ישראל, עם שחקני NBA, ואפילו ילדים כיתה ה'. תהיו איתי שנייה. אם אתם מתכננים לצאת מהאימון הזה היום, ולהתחיל לעשות הטיית כליה עם עיניים על הסל, ואז להוריד עיניים מהסל, ולעשות את זה, אוי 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 אוי, אוי לא, אוי לא. עיניים על הסל בהטייה, עיניים על הסל בהרדמה. יש? תחליפו צד, מהר, לאט, תוך כדי הלאט אני שורק את המגרש, ועכשיו אני מוסיף קרוס. תסתכלו עליי. מהר, לאט, מהר. או בין הרגליים, או מול הגוף. הלאה, תהנו.
מהר לאט מהר. מהר לאט מהר. יופי, ליאור רבינוביץ' ענק. איתמר רווה, רגע, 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 בואו אליי, בואו אליי, בואו אליי. אל תעשו מהר לאט במקום. זה מהר לאט ואני בורח ממנו, תמשיכו. אתם בורחים כדרו אחרון, תמשיכו. בואו נראה מי עוד נראה טוב. עמיתי, אהבתי? אני רוצה שתהיה יותר אתלטי בסוף הכדרו שחרור. יואב פרנק, עיניים למעלה בסוף... כן, יואב פרנק, אתה נראה מעולה. בואו נראה את יונתן שנקר. כן, יופי. עמיתי, אהבתי, סתיו, יפה. יפה. עמית, אלוני, אוקיי, בואו אליי. אני לא רוצה שתעמדו בסוף הטיית כליה. למרות שהכדור עולה למצח או לסנטר, הטוסיק נשאר למטה. הכדור עולה, הטוסיק נשאר למטה. רגע. אם אתם מצליחים לעשות עכשיו הטיית כליה, טוסיק למטה, כדור שחרור, עכשיו אני רוצה שאחרי הכדור שחרור, אתם תרוצו ימינה חמש פעמים. אז כדור שחרור ימני, רגע, אחרי זה כדרור שחרור שמאלי ורצים שמאלה חמש פעמים, תהנו. דן, שעובד על הדשא, אתה נראה טוב. בוא נראה את מעיין אלון. יפה, יפה. מעיין, תמכור את הטיית כליה. חבר'ה פה עובדים יפה. משנים קצבים, משנים קצבים. אוקיי. חמש וחמש עשינו. קחו עוד כמה שניות. קחו עוד כמה שניות. אתם רוצים לראות קטע מטורף? שכל אחד ירשום מה הוא למד. אנחנו עובדים רק 14 דקות. כולם להיכנס לצ'אט ולרשום כבר דבר אחד. ואם האימון היה מסתיים עכשיו, מה אתם לוקחים איתכם? בואו נראה אתכם. כולם לרשום בצ'אט. רק עבר רבע שעה. תחלקו מה אתם לוקחים איתכם כבר. הטיית כליה יותר שווה, מעולה. תחלקו, חבר'ה, אל תתביישו לכתוב. מי שלא משתתף, זה יהיה לכם פחות כיף. להישאר אתלטי, עצרו! אוהד סגלביץ', תנו לו ידיים. כל כך הרבה ילדים יוצאים מאתלטיות. תקומו, קבלו עכשיו את הדבר הבא. אני לא עושה מהר לאט, עכשיו אני עושה מהר מהר. אני שם חור ברצפה, ואני מאיים על המגן. יש? ואחרי זה, אני עוד פעם רץ ימינה אם זה יד ימין, שמאלה אם זה יד שמאל, קבלו. מהר, מהר, מהר. הלאה, חמש לחמש. ימין לימין, שמאל לשמאל. אור רשם הטיית כליה ויציאה לספרינט גדול. דן, שינוי מהירות גדול. יונתן שנקר, סוגי דרכים ולהקפיא את השומר, גדול. יופי, חבר'ה. מעולה. מהר ומהר הפעם. אם אתם בוחרים להוריד עיניים מהסל, אין בעיה. אבל אני ממליץ, כן. רגע, עצרו. מי שמצליח לפנצ'ר את הכדור, אני מגזים, כן? עושה את זה נכון. זה מהיר, ובום! שימו חור ברצפה. יוגב, למה חור ברצפה? כי הכדור, אם הוא יורד מהר, הוא גם עולה מהר, והוא נותן לי אנרגיה. בואו נעבור לצד שמאל. פאק! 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 אחד, שתיים, שלוש. זה אחד, זה שתיים, זה שלוש. חור ברצפה. חור ברצפה אחרי הכדור השני. יופי. יופי, חבר'ה.
בואו נעבור מסכים, תמשיכו. תמשיכו. רגע, עצרו. אם אתם לא מאמינים לטיות כליה שלכם, איך המגן הולך להאמין שאתם רוצים לזרוק? תמשיכו. אם הכדור לא עולה למצח ולסנטר מהר, אביתר זה נראה ענק. אני מחפש פה את הטיית כליה הכי שווה. עצרו. איתן אמר משהו מאוד חכם. יש שחקן בשם איתן, שאמר שאחרי הכדור החזק צריכים להתקיף. אנחנו לא עוד פעם מכדרים באותו אזור. עכשיו אנחנו עושים ככה. הטיית כליה, אל תשכחו, או למצח או לסנטר, מדי פעם הכדור לא הספיק לעלות. קבלו. יש לי את זה, יש לי את זה, ויש לי את זה. עכשיו אני עושה את זה, אני עושה כדרור חזק, אבל יותר ארוך הצידה. קבלו. את זה ממש ארוך. מהארוך הזה, אני מזמין אתכם לעשיות in and out. הטיית כתף, קבלו. בום, בום, in and out, הטיית כתף, ורצתם עליו. תעשו 5 ו-5. כן. אבל אם אתם רוצים למכור את הטיית כתף יותר טוב, עיניים על המסך, כשאתם עושים את הטיית כתף לכיוון הזה, כל הכתפיים והברכיים והעיניים הולכות לשם. קבלו. פתחתי, הסתכלתי לשם, ואז התחרטתי. תמשיכו. אתם עובדים יפה, חבר'ה. מעולה. מעולה. אילי סגב, תמכור אותה, תיית כליה יותר. תמכור אותה. חבר'ה, עצרו. יוגב, מה החלק הכי חשוב בכל התרגיל הזה? תיית כליה. אם אתם לא גורמים לו לעמוד, זה פחות יעבוד. הלאה. יפה. יוגב, למה אתה גורם לי לכדרר לאט? אם אני מאוד מהיר ואני יכול לכדרר מהר. עכשיו, עיניים עליי, אני רוצה שתדמיינו שתי מצבים. לפעמים אנחנו עושים את הטיית כליה ואנחנו מרגישים שאנחנו יכולים לתלוש. עכשיו אני מרשה לכם לתלוש ישר. הטיית כליה ואפשר לתלוש לאותו צד או אפשר לחצות את הגוף. זה הבנו? אם אנחנו עושים את זה, הכדור הראשון הוא כבר אכזרי. כלומר, זה אחד, ובום, אני רצתי משם. אם הטוסיק יישאר למטה אחרי הטיית כליה, או אחרי הטיית ראש, אתם תהיו ענקים. 10 חזרות תהנו. כן. יפה. יש פה חבר'ה שמשלבים דברים יפים, אני אוהב את זה. יפה. עשיתם 10 כאלה, תעשו 10 צד השני. יוגב, איך אני מניח את הכדור על הרצפה, על הפרקט עיניים עליי? יש פה חבר'ה שעושים את זה, שהכדור כבר יורד ככה. זה אופציה. אני גם אמליץ ללמוד איך לרוץ לתלוש. הכדור הולך ב-U, כמו ב-U אנגלית, מפה הוא יורד, אני יורד ואני דוחף אותו קדימה ואני רץ אחריו. תראו לי את זה. תרוצו אחריו. כשהכדור מתחיל לנוע, הגוף שלכם מתחיל לנוע. מעולה. בואו נראה מי עוד אנחנו מכירים פה. בואו נראה את מעיין. כן, אנחנו רוצים ממש לרוץ אחרי הטיית כליה. לרוץ משם.
אוקיי. עכשיו תשימו לב שעשינו כבר, אני לא מגזים אתכם, איזה 100 הטיות קליעה. למה זה כל כך חשוב? כי מה שיפה בזה, אתם כולכם מסתכלים על הסל כל פעם שאתם תופסים את הכדור. עכשיו אתם תעמדו רחוק מהכדור, כלומר, אתם תזרקו אותו, ותרוצו רחוק, רחוק, תרוצו זה 6, 7, 8, 9, 10 צעדים לכדור. קבלו, זרקתי, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, הגעתי, פאק, פאק, פאק. תשלבו כל מה שלמדתם, 20 חזרות. אמיתי, אני רוצה יותר צעדים לכדור, לא 4 צעדים, 8 צעדים. תעיפו אותו, תרוצו אליו. אם אין לכם מקום, 4 זה גם טוב. אם יש לכם מקום, תנצלו את המקום. מעולה. מעולה. מהר לאט, מהר. מהר, מהר, יותר מהר. יוגב, באיזה קצב להשתמש? אתם כבר תקראו את ה... מה קורה, אריאל אבולוף? אתם כבר תקראו את המצב. אחלה עבודה, חבר'ה. יפה, אנחנו ממשיכים. אנחנו ממשיכים. יפה. יפה. בואו נראה לכם עכשיו תנועה נורא פשוטה ומגניבה. קבלו איזו תנועה מגניבה. יוגב, מה אני עושה אם העליתי את המגן באוויר, הוא קפץ מהטיית כליעה או ראש, הוא עף באוויר והוא עבר אותי. קבלו. הטיית כליעה, כדור הצידה, זריקה. בכדור הצידה אפשר להישאר מחוברים לרצפה, אני מחובר, או שאני יכול לעשות את זה, לצוף באוויר ואז לזרוק. כל התנועה הזאת היא רק כדור אחד. אם הכדור הצדי שלכם, רגע חבר'ה, יהיה כדור פיצי, אתם לא תתרחקו במגן. אם הכדור הצדי שלכם יהיה טיפה יותר רחב, אתם תתרחקו מהמגן, תהנו. יש לכם סל, תזרקו לסל. אם אין לכם סל, אתם בחוץ, עדיין תזרקו. מעולה. מעולה. יפה, מאוד טוב. מעולה. בואו נראה פה עוד שחקנים. אתם מה זה עובדים יפה? ואתם גם נראים נורא בוגרים, כי אתם לא מכדררים כל פעם. אם אתם תעשו את היד כליעה, ותעמדו, ומעמידה תעשו את זה, זה מה זה לא מעניין? אם אתם מצליחים לשבת, להישאר בכיסא, להישאר בכיסא, ומפה להישאר בכיסא, אז לא צריכים לעלות ולרדת. עוד 5 חזרות בכל צד. התחלתי בכיסא, עברתי לכיסא, משם אני זורק. התחלתי בכיסא, אמיתי ענק. בוא נהיה עוד חבר'ה, בוא נהיה את יואב קליש. יפה, אבל יואב, קח את הכדור, סובב את היד על הכדור, שתוכל לזרוק אותו הצידה. סובב, זרוק הצידה. כן. מעולה. בואו נראה עוד חבר'ה. יפה, יופי חבר'ה. יופי חבר'ה. יאללה, בואו קבלו עכשיו מוב יותר מגניב. עשיתי את זה, כדררתי הצידה, אבל הוא תפס אותי. אז אני ישר מחזיר בקוס. קבלו. פום, שחרור, קרוס, ואני רץ משם. תהנו. אם יש לכם סל, כל אחד 10 חזרות. תזרקו לסל. בום, בום, בום. יוגב, באיזה קצב לעשות את הכדרור הראשון? אתם יכולים לאט למהר, אתם יכולים מהר לעוד יותר מהר,
אתם יכולים לאט להקפיא למהר. אוקיי, בואו נראה כמה שיטה בגוף יש לכם. זה אחד, זה שתיים, זה שלוש, ואחרי זה, אחרי הקרוס, אתם רצים קדימה, ואז מקפיאים אחורי הגב. לא כי במשחק אנחנו נעשה את זה, אבל אתם לומדים איך ללכת הצידה, קדימה, ולעצור, ואז אחורה. הלאה. הטיית קלייה, כדרור הצידה, קרוס, יואב פרנק עושה את זה מעולה. כולם לעצור, כולם לעצור. יואב, אני מקווה שאני לא מביך אותך, תמשיך עיניים על יואב. סע. זה אחד, זה שתיים, זה שלוש, כן. עיניים למעלה, עוד פעם יואב. אחד, שתיים, שלוש. הדבר היחיד שלא אהבתי, אתה יכול לשנות קצבים. עוד פעם יואב פרנק. אחרי הכידור הראשון... כן. תמשיכו חבר'ה, כל אחד 10 חזרות. שגרו את ההגנה, הלאה. אם יש למישהו המלצה של שיר שהוא רוצה לשמוע, תשלחו את השיר לצ'אט, ובואו נגן לכם מוזיקה תוך כדי האימון. אל תתביישו. שלחתם שיר, אני נגן לכם אותו. אתם אלופים. אתם אלופים. אוקיי, רגע, עצור. יש פה חבר'ה, מה זה בוגרים וחמודים? עכשיו, מכיוון שאתם עובדים יפה, אני מרשה לכם מדי פעם אחרי הכדרור שחרור, כי רוב הילדים לא משחקים יד על הכדור. רוב הילדים עושים כל מיני כאלה, יאללה, יאללה, מחזיקים את המכנסיים שלהם, ידיים פה, ידיים כאילו על הכדור. אתם עכשיו חכמים מספיק לזהות, שאם עשיתם את זה ואת זה, והידיים שלו לא על הכדור, אני עולה לצ'קה. תשלבו. תשלבו. אתם עובדים יפה. אל תשכחו מדי פעם, זה רק כדרור אחד, עולים לכלייה. תראו לי גם את זה. הטיית כלייה, כדרור אחד, כן! יופי חבר'ה! מעולה. מעולה. עוד 5 חזרות, תמשיכו. אוקיי, יפה. אני מבקש שכולם עיניים עליי. והזמן נגמר ב-10:40. אנחנו ב-10:40 מסיים את האימון. אני הולך לשלוח את הלינק של הוואטסאפ לקבוצה עכשיו עוד פעם. אם אתם תצטרפו לקבוצה הזאת, אני יכול לשלוח לכם מתי אנחנו מתאמנים כל הזמן. תיכנסו לצ'אט. תצטרפו לקבוצה. וככה אני יכול לקבוע אתכם עוד אימון במשך החג ואפילו אחרי. אנחנו נהיה פה בשבילכם כל השנה. יפה. תצטרפו לצ'אט. מי שכבר הצטרף לצ'אט, בואו נמשיך לעבוד על מה שלמדנו. ניתן לכולם דקה להיכנס לצ'אט. מי שכבר עשה את זה, אתם עובדים. יפה. הנה, אני רואה פה חבר'ה שעכשיו בדקה האחרונה... יופי, תמשיכו חבר'ה, תמשיכו. כבר הצטרפתי ליגה. אוקיי. אתם הולכים לצחוק עליי, אבל אני מאמן פרקטי, ואני לא אוהב את כל השטויות שאנחנו בואו אליי, עיניים אליי. אני הייתי שחקן ליגת על, אני כולי 1.77 מטר קילו. גם שיחקתי בקולג'.
למה אני אומר לכם את זה? אני לא רוצה שתסתכלו על כל החשבונות אינסטגרם שאתם רואים, תעשו כל מיני 1, 2, 3, 4, 5. זה מה זה לא מעניין? זה מה זה לא מעניין? עכשיו אתם הולכים ללמוד איך ליצור, לייצר זריקה פתוחה בלי הכדור. תניחו כדור. יוגב, יש לי שחקן בקבוצה, מה זה אגואיסט? הוא לא מוסר כדור, הוא רק מכדרר עם העיניים לרצפה כל הזמן, מכדרר לי ככה, מכדרר לי ככה. אני לא מגיע לקליעות שלי. אני בכלל לא מקבל כדור. מי מכיר את המצב הזה? עכשיו, אתם יכולים או לעמוד ולהגיד, תביא כדור, תביא, או. או אתם הולכים ללמוד איך לחתוך לאזור של הכדור, לא קרוב מדי, אבל לשפר זווית. אז כולם עכשיו תעמדו. כשאני אומר גו, אתם רצים לאנשהו, רק לשפר זווית. אולי זה כמה צעדים שמאלה. אולי זה כמה צעדים ימינה. אולי זה ריצה. תסתכלו. אולי אתם רצתם, ואתם מראים את החזה שלכם, את הכפות ידיים. אתם פותחים זווית. יש? Ready? גו! כן. זה לא חייב להיות רק בסליידים. אל תפחדו גם לרוץ. להסתובב ולרוץ לאנשהו. 10 חזרות. גו! אתם ללא כדור. ללא כדור משפרים, עוזרים לו. משפרים, כן. אוקיי, עצרו. האם כולם יודעים איך לקרוא שעון פה? לא דיגיטלי. יאללה, בוא נראה אתכם. תעמדו ישר. כשאני אומר שעה, אתם רצים אל השעה ומבקשים כדור. אם אני אומר 12, בום, 12. אם אני אמרתי 6, אחורה, אחורה, ידיים. אמרתי 9, שמאלה. אמרתי 3, ימינה. ואתם אותי? בואו נראה מי יודע להגיב מהר. 3. אבל רגע, לא. לא רק 1, 2. אם אני אומר 3, תרוצו ימינה. תצאו מהמסך ואז תחזרו אליי. 9. תרוצו ל-9. איתה מערבה, 9 זה לא מאחוריך חמוד. 9 זה מצד שמאל, לא מאחוריך. 6! שש זה מאחוריכם חמודים. 6 זה מאחוריכם חמודים. 12! כן! תהיו מוכנים? תעצמו את העיניים. כשאני אומר את המספר, אתם יכולים לפתוח ולרוץ מיד. 4! זה לא 4, חבר'ה. חצי מכן לא הלכו ל-4. אתם היום לומדים איך לקרוא שעון, אתם חוזרים עליי ביום חמישי יותר טוב. 12! התאמר עוד פעם הלכת אחורה, אני... בוא נראה מי עוד אני תופס פה. יש פה עוד חבר'ה שאני יכול לתפוס. 3! לא רוץ לשם! עכשיו תגידו, בוא נהוגב, אני באתי ללמוד איך לייצר סל, אני בלי הכדור. אתם רוצים לשמוע משהו מבריק? כמה כדורים יש על המגרש? כמה שחקנים יש על המגרש? כמה ילדים בלי הכדור בכל רגע נתון? תודה, אני שמח שיש לכם את זה. אז למה אנחנו מפתחים ילדים כל היום כדרר וכדרר וקרוס וקליעה? רוב המשחק הוא בלי הכדור. 9, תפסתי אתכם, נרדמתם לי. 6. מה זה, איך אתה הולך אחורית? 2. איפה זה 2? יופי, אליי סגב. 1. איתמר, אני די בטוח שהלכת ל-11, לא ל-1. 1 זה ימינה. 5. ו-9. ישר משם 9. ו-3. יופי גל קלדרון. ו-2. מעיין בירנבאום ענק.
מורידים ידיים מהברכיים. יופי, יופי מעיין. שש, שש! עצור. בונה. גדול, גדול. עכשיו קבלו. אני אתן לכם משהו כיף עם כדרור, אחרי שאתם עושים את זה. שאני אומר עכשיו שלוש או שש או שתיים או אחת, אני לא רוצה שתעשו שני צעדים. אני רוצה שתקחו את החזה שלכם, ותפנו, אם אני אומר תשע, אתם מסתכלים לתשע, ואתם רצים. כי אתם לא תמיד תהיו קרובים לכדור. לפעמים אתם הולכים להיות בפינה הנגדית, או ב-45 הנגדי, ואתם רוצים לחתוך את המגרש. שש. שש. יפה. שתיים. רצנו. לא, אני רואה פה חבר'ה שמפחדים לרוץ מהמסך, שלא רוצים להישאר, אז הם עושים לי ככה. אם אני אומר שלוש, או סליחה, תשע, אתם בורחים לי מהמסך. אני לא רואה אותם מהמסך יותר. תשע. תרוצו. יופי, ואז ידיים מוכנות. ואז ידיים מוכנות. שלוש, תרוצו. שש, שש. עכשיו, כשאנחנו הולכים שש, ידיים למעלה. כל שחקן תעשו שש, חמש חזרות, ידיים למעלה. גו. זה אחד, יפה. אל תתביישו, תרימו את הידיים, תהיו מוכנים לפרוס כדור. יפה, שש. לא, יואב, לא מסובבים שהולכים לשש, אנחנו בהתקפה, אנחנו שומרים את החזה לכדור. אנחנו רוצים אחורנית לקבל כדור. הלאה. יופי, יופי חבר'ה. עכשיו, אחרי שאתם הולכים לשעה שאני אמרתי לכם, ואתם לא מקבלים כדור, אני אמור לעמוד בקדור. אני אגיד שלוש, שלוש לבקדור. ארבע, ארבע לבקדור. 12, 12 לבקדור. תהיו מוכנים. הלאה. אז אם אני אומר ארבע, אתם מסובבים לארבע, רצים לארבע, ואז הולכים בקדור. שבע. בקדור. מה קרה לבקדור? בקדור זה ספרינט. ספרינט, עצירה, ספרינט. תגידו את זה. ספרינט, עצירה, ספרינט. 12. טוב. עיניים על הכדור. 2. כולם להרים כדור, אתם אלופים. תרגיל אחרון. 10, 9, 8, 7, 6. אני שם לכם מוזיקה. דקה שלמה. אתם נהנים. אתם מקפיאים. אתם מקפיאים. אתם מרדימים לאט, אתם מרדימים מהר, אתם עושים קרוס, אתם רצים עליו, אתם אולי גם תעשו ככה, הכי פשוט. פאק, פאק, עלינו. אני שם לכם מוזיקה, תשארו איתי לסיכום אחרי האימון, הייתם אלופים, דקה, תענו, תעשו חיים. תמשיכו להגיע, אני אתן לכולם הערות בכל האימונים. תמשיכו. מקפיאים את המגן, ואז אנחנו בורחים ממנו. מקפיאים, ואז מרדימים אותו. יופי. יופי, חבר'ה. יופי חבר'ה, תמשיכו. כן. יופי. מעיין, אתה עובד יפה. למכור את זה. מעולה. מי שרוצה להראות לי אחרי זה באישי, יכול להראות לי באישי. יפה. כולם לשבת על הטוסיק, על הרצפה. בואו נעשה סיכום. שבו על הטוסיק, אתם עושים מתיחות. אתם עושים מתיחות, ואני עושה שיחת סיכום. יפה. אם אתם לא יודעים איך לעשות מתיחות,
תסתכלו על מישהו שיודע מה הוא עושה, מעולה. מהר לאט מהר תגידו את זה. יפה. למעלה, למטה, תגידו את זה. למעלה, למטה. אוקיי. אמרנו למעלה, למטה. אמרנו, תגידו מהר ליותר מהר. מהר ליותר מהר. מהר ליותר מהר. תגידו לאט, להכי מהר. לאט להכי מהר. ולאט להכי מהר. אתם מבינים את הראש? כן, יוגב. אני מקווה שאתם נהניתם. אני אגיד לכם מתי אתם באמת הולכים ליהנות. אחרי שאתם רואים איך הטיית כליאה והטיית כניסה והטיית ראש מקפיאה את המגן, אתם תהנו. אני רוצה להגיד שלום לחבר'ה שפה איתנו כל אימון, מעיין ויאלי בירנבאום, פה כמעט כל אימון. מי עוד יש פה שאני מזהה? ואם אתם לא, אני לא חושב שלכם, אני מסתער, אני אגיד. גל קטרון, פה כמעט כל אימון. מי עוד יש לנו? אלון דביר, אני מזהה. שנייה. יוגב. אמיתי קרת, כן, בבקשה, דבר איתנו. אני יכול אחרי זה לשלוח לך, להראות לך איך אני עושה, כי לא אמרת לי. אל תלכו לי כולכם, כי זה, אני מאמן 2,000 שחקנים בשבוע, ואני לא יכול לקבל כל ההודעות. אז אם אתם רוצים להמשיך להשתפר, תגיעו לאימונים. ואתם רואים שאני שם דגש עליכם. יוגב. אם יש לכם שאלות, לשלוח לי באישי. אני עכשיו משתיק את הקבוצה. יפה. אני מקווה שנהניתם. לא לוקחים יותר שאלות. יש לכם שאלות? שלחו באינסטגרם. יש? יפה. אם אתם לא עוקבים אחרינו, תיכנסו לאינסטגרם, אני ארשום לכם עכשיו. ככה אתם יוכלו לקבל עוד תרגילים. ועוד אתגרים. מעולה. אני מקווה שהיה לכם כיף. אני רוצה לאחל לכולכם חג שמח. מי רוצה אימון ביום חמישי? אני. קיבלתם. מי רוצה אימון ביום שישי? אני. קיבלתם. אוקיי? אבל אנחנו נסגור אותו אחרי מספר מסוים שחקנים. אני מבקש ש... תתרשמו כמה שיותר מהר. אנחנו הולכים לשים לינק באתר שלנו. אני מבקש שכולם ישימו את המסך שלהם על שקט. אני לא מסכים שתורידו את המסך על שקט. זה מפריע לאימון. כי אני פה משתיק חבר'ה והם פותחים את הרמקול שלהם. וזה חבל. אתם הייתם אלופים, באמת. הלינק לאתר, שם יהיו את כל האימונים כל הזמן. אני אעלה את הלינק של יום חמישי גם באתר הערב. איך אנחנו יכולים לשמור על קשר? יש לי אתכם בוואטסאפ? יש לכם אותי בוואטסאפ? יש לכם אותי בזום? אתם יודעים איך להיכנס לאתר? לאינסטגרם? חג שמח, למעלה ולמטה, ימינה ושמאלה, לאט ומהר, מהר ולאט. אנחנו אוהבים אתכם. חג שמח, מתראים ביום חמישי באותה שעה, אני אשלח לינק. יש? תשלחו דעות לחבר'ה, מקווה שהיה לכם כיף. יאללה. חג שמח.